אוקיי. היום אנחנו ב-26 לאפריל 1994. אני בן אברהם שושנה, מראיינת הגברת לוי רבקה. מה שם המקורי מהבית? של משפחה? שוורצברד. שוורצברד. תאריך ומקום לידה שלך? 13 לאוקטובר 1920 בזדויסקה פולה. תתארי לי בקצרה את משפחתך. משפחה, זה שהלחמה בטבעה, זה על זה אין מה לדבר, משפחה חסידית. אבי זכרו לברכה היה חסיד גור, חסידי גור. אין לזה גם חינוך קיבלתי. שקיבלתי היה דתי. אני היינו שבעה ילדים, אני אמצעי בדיוק שלושה לפניי ושלושה אחריי. במה עסקו ההורים? הייתה לנו חנות של מנופקטורה, זאת אומרת, גם בדים וגם כל מיני דברים אחרים. עד המלחמה אתם גרים כל הזמן בזדונסקה וולה. ואת למדת בבית ספר או משהו כזה? זוז קבלה היא עיר לא בין העירים הכי גדולות, אבל עיר שהיה בה ייצוג די משמעותי גם ליהודים, בגלל שהם היוו שליש של האוכלוסייה. שליש היו פולנים ושליש פולקסטויצ'ים, בערך. ככה, אבל בית ספר יסודי היה ממשלתי. אבל רק ילדים יהודיים. הרוב בבית ספר היו בנות, מעט מעט בנים, בגלל שהרבה דתיים היו בעיר, והם לא היו שולחים כל כך את הילדים שלהם לבית ספר הזה, שצריכים, פשוט לא לומדים שום דברי קודש ושום דבר. ככה שהיו, אבל מעט מעט בנים היו יחד. משפחתך התגוררה בשכונה יהודית, מוקפת יהודים? זה, זדויסקה וולה, כל היהודים היו מתגוררים, איך שלהגיד, במרכז של העיר, או ברחובותיה, אבל לא בפרברים. שם היו גרים פולנים ופולקסדויצ'ים, כמעט כולם. היה אולי יחידים שהיו שזה היה קשור בעסק שלהם או בבית חרושת, במשהו שזה היה קצת מרוחק מהעיר, אבל גם לא הרבה. האם לך, בתקופה שלפני המלחמה, או למשפחתך, יש קשר עם אוכלוסייה לא יהודית? בתור קונים. הקונים שבחנות, כן. ממש קונים, איך שאומרים, קונים שהיו ממש קונים שלנו, כן. קשר חברי איזשהו? לפעמים, עם כמה, לא עם כולם. לא חברי, לא הייתי אומרת שחברי, אבל משהו קצת יותר כמו שסתם קונים, היו יחידים. היתר, זה היה עיר שפעמיים בשבוע היה שוק, ואז ביום שישי וביום שישי, ואז היה כזה, איך להגיד, החנות שלנו הייתה ברחוב רינק, רינק זה המרכז, ובאמצע העיר, באמצע, שם במגרש, ברינק היה מבנה גדול שקראו לו רטוש, רטאוס בגרמנית. גם הוא היה מלא חנויות, חנויות מסביב, ארבע שערים מכל צד, ובפנים גם חנויות וגם עוד מספיק מקום שלנו. הרטוש הזה יתפוס מקום אחר כך בזמן המלחמה, בגלל זה אני מתארת אותו. אנחנו גרנו מצד אחד של הרטוש ברחוב הראשי שהוביל מרחוב הראשי, זאת רחוב פילסוצקגו לרחוב שרצקה, וזה, אנחנו, ושם החנות הייתה למטה, הדירה שלנו למעלה. אם תתאמי, יש לי תמונה. עכשיו, את אומרת שקשר לך לא היה עם ילדים נוצריים במיוחד? אולי בשכנות שמה שהיו גרים, מעט היו בכלל, חוץ מהיהודים,
איך להגיד, להגיד ככה, היו משפחות שהיו גרים, אפילו השרת של הבית, כן? אז הוא גם היה גר בחצר, פולני. אבל במיוחד, לא. עכשיו, האם את יודעת או זוכרת על איזשהם אירועים לפני המלחמה של התנכלות ליהודים? אני יודעת שהיו זמנים שלפני החנות שלנו עמדו צעירים פולניים, קראו לארגון הזה אנדצי, כן, ועם קרוזים ולא נתנו להיכנס לגויים, לא קונים אצל ז'ידה, זאת אומרת לא קונים אצל יהודים. אבל דברים... בכלל, תראי, היו איזשהו גילים, איך להגיד, אני מתארת לי שבגלל, למשל, כל אחד היה לו שם יהודי, וגם אפילו בעירייה לא היו לו שם שם אחר, אלא שהוא אחר כך הוסיף לו איזה שם אחר שהיה יותר מתאים או יותר נאה. אז אני חושבת שזה רק בגלל זה שהפרחחים הפולניים לא נתנו לעבור, ראו שעוברת, למשל, זה לא תמיד כמובן, יהודיה, אז תכף, או שרה, סורה, רבקה, זה היו שמות. אני חושבת שבגלל זה אנשים היו נוסעים, למשל, חברות שלי קראו לי רגילקה. לא יודעת איך שזה בא, אני כבר לא זוכרת ממתי זה התחיל. כדי, אני חושבת שזה בגלל שלא, פשוט לא לבנות ברחוב עם השמות יהודים, כי אחרת מה זה, למה, למה? הבנתי. עכשיו, בואי נתקרב ממש לזמן שלפני המלחמה. שנת 39, אבל לפני הראשון לספטמבר. האם את זוכרת איזשהו שינוי בחיים או באווירה? פולניה, כשזה התחיל, פולניה דאגה. ידעה, זה הלך על דנציק וזה. הם רק... אבל הם האמינו, אני לא יודעת על סמך מה, שהם יוכלו לגרמנים. שירים וכל מיני דברים התכוננו. היו למשל חוגים, הנוער היה צריך לבוא וללמוד עזרה הראשונה. לימדו בזמן הפצצה לשים על החלונות שלא יראו את האור בחוץ. אבל שאני אגיד שמישהו חשב שזה יהיה במידה כזאת, ממש של מבול, אף אחד לא תיאר לעצמו. הם הימינו ברמטכ"ל שלהם שמגלי ריץ והוא לא ייתן צד של האדמה פולנית, ידוע הדברים האלה של הפטריוטים. אצלכם במשפחה, האם הורגש איזה שינוי? אז אני רוצה להגיד, אבי זכרו לברכה עבר את המלחמת עולם הראשונה בזדוניס קבולה, אבל היא הייתה כל כך שונה. אולי הוא בנה על זה איך שהיה אז ב-1914, אז מה היה, להגיד, ההכנות? אז איבדנו בית. הלב בעלותינו בית, והיינו צריכים לקנות יותר גדול, וכל הכסף מיום אחד, והכל היה מוכן, רק למחר או מוחרתיים, לסגור את העניין. והילדים ראו, הייתה אצלנו קופסה יפה, מיליונים, כסף גרמני. זה היה בד הבית שלא הספקנו לקנות שני. אז הוא תמיד חשב, זה לא טוב כסף. טוב, בית לא רצינו לקנות, הוא חשב לקנות אחר. אנחנו היינו קשורים שם למה תחלות, למה לדירה, היה לנו נוח. סחורה. שלא נשאר עם הכסף, לא ידוע מה. תמיד בזמן המלחמה זה טוב שיש הרבה סחורה בבית. מה שקנינו סחורה שזה ממש לא נכנס לחנות. היה בבית למעלה, בכל מיני מקומות. אבל בכל זאת, איכשהו שנה היה לנו גם קונים גרמנים.
זאת אומרת פולקסטויצ'ים, שישבו אז בזינס קבלה, שהם, הוא שמע לפעמים את הדעות שלהם, אני זוכרת אחד, קראו לו גרייף, שהוא תמיד היה אומר, אבל הר שוורצברט, דר היטלר, is ein ganz ehrlicher Mann.